מה המצב, בני אנוש? כה גדילה, שאתה חודשת, how are you, how are אבא שלך? מעניין. תקשיב, המזג אוויר השתחלף פה לגמרי, נהיה פה אפורי כזה, אבל עדיין חם, מחוצה קצרה, יש מוזיקה, יש מסיבת פורים באוניברסיטה, כאילו דה. ואו, אני פה בדשא. Nobody is in here. בעלי חיים מרגישים את השינוי שהולך להיות במזג אוויר לפני שבני אדם מרגישים באיזה. מה זה מרגישים כזה? זה עצבנות אצלהם, חוסר שקט. זהו, היום היה יום כזה. הרגשתי את זה, את כל החיות בשכונה. חיות. 95% חתולים, 2% כלבים, 3% ציפורים. חיות. בוא. דעתי באר שבע היא אחת הערים שהכי מפרגנות לחתולים. אתה הולך מתחת לבתים, ארגזים, ארגזים סמיכות, ליד הארגזים הסמיכות קערות עם אוכל, כל מיני חתולים כאלה, חתולי רחוב, יושבים שם מסביב. מלא, מלא, מלא חתולים בעיר הזאת. כמו שיש סנאים נראה לי במקומות באירופה. ממש חיית מחמד נהייתה פה. ועורבים. היה בלילה איזה עורב אחד. שלוש בבוקר. אני, אחי, מה המצב איתך? אתה לא ישן, איך לישון? אתה עורב. אתה צריך לישון בשעה כזאת. ואז אתה שומע חתולים. חיות זה דבר מוזר, אבל החיה הכי מפחידה זה אתה. תראה את השיר הזה. זה זמן לעזוב את הזמן לעזוב את האין. אחלה ליין בס. שיר של מריונטה סול. יצא לדעתי לפני שנתיים, שנה, שיפה. אנחנו שנינו באותו הכפר. אז יש כזה לא פס שנפתח לאי פס. קיצור מעניין. מחר ב9 חורים ברשת. לא, לא, זאת לא תוכנית הכדורגל. תוכנית הכדורסל. Oh yeah.